אחת התנועות הפשוטות ביותר לתיאור היא תנועה של גוף על גבי קו ישר. תנועה שאנחנו קוראים לה תנועה חד-ממדית. על מנת לתאר תנועה חד-ממדית, נעזר תמיד במערכת צירים. למערכת הצירים קיימים שני דברים שרירותיים. דבר ראשון, כיוון חיובי. בחרנו כאן את הכיוון החיובי ימינה. באותה מידה יכולנו לבחור את הכיוון החיובי שמאלה. נקודה שנייה שרירותית היא נקודת האפס. על גבי כל מערכת צירים נגדיר נקודת אפס לפי הנוחות שלנו. על מנת לתאר תנועה, נשתמש בארבעה גדלים בסיסיים. הגודל הבסיסי הראשון הוא זמן. זמן נסמן באות T, קיצור לטיים, והיחידות הן שניות. הגודל הבסיסי השני הוא מיקום. מיקום נסמן באמצעות האות X, והיחידות הן כמובן מטרים. כאשר אנחנו מדברים על מיקום, אם הגוף נמצא נניח בנקודה הזו, אנחנו נאמר ש-X שווה ל-2. אם הגוף נמצא בנקודה הזו, נאמר ש-X שווה ל-2. מיקום חיובי, זה אומר שהגוף נמצא בנקודה חיובית על גבי מערכת הצירים השרירותית שבחרנו. מיקום שלילי, זה אומר שהגוף נמצא בנקודה שלילית על גבי מערכת הצירים שבחרנו. לכן חשוב מאוד, לפני שאנחנו מתחילים בכלל לתאר תנועה של גוף, לסרטט מערכת צירים ולהיצמד למערכת הצירים הזו במהלך כל תיאור התנועה של הגוף. הגודל השלישי הבסיסי הוא מהירות. מהירות אנחנו מסמנים באמצעות האות V, קיצור של velocity. מהירות מציינת את כמות המטרים שהגוף עובר בכל שנייה ושנייה, ולכן היחידות שלהן מטרים לשנייה. במילים אחרות, המהירות היא קצב שינוי המיקום. מהירות חיובית מציינת גוף שנע בכיוון החיובי, נע ימינה. הגוף יכול להיות גם במיקום שלילי עם מהירות חיובית, כל עוד הוא נע בכיוון שהגדרנו ככיוון החיובי. מהירות שלילית היא מהירות נגד הכיוון החיובי שהגדרנו. בהמשך ניכנס לתיאור וקטורי של המהירות. תאוצה היא הגודל הרביעי והחשוב, ומסומנת באמצעות האות A, קיצור של acceleration. תאוצה מציינת את קצב השינוי של המהירות, או במילים אחרות, כמה מטרים לשנייה התווספו לגוף או הופחתו מהגוף בכל שנייה ושנייה. ולכן היחידות שלהן, מטרים לשנייה, חלקי שנייה. כלומר, כמה מטרים לשנייה התווספו בכל שנייה. או בקיצור, מטר חלקי שנייה בריבוע. תאוצה חיובית, משמעותה מהירות הגוף עולה. תאוצה שלילית, מהירות הגוף יורדת. כאשר נבוא לתאר תנועה של גוף, נתחיל תמיד בתנאי ההתחלה. תנאי ההתחלה מציינים את הצורה שבה הגוף נמצא בנקודת הזמן T שווה ל-0 ביחס למערכת הצירים שלנו. תנאי ההתחלה יהיו מיקום הגוף בזמן T שווה ל-0, יסומן כ-x0 או x ב-t שווה ל-0, מהירות הגוף בזמן T שווה ל-0, v0 או v ב-t שווה ל-0, ותאוצת הגוף בזמן T שווה ל-0, a ב-t שווה ל-0. כאשר יש לנו את תנאי ההתחלה המלאים, כלומר מיקום הגוף, מהירות הגוף ותאוצת הגוף, נוכל על ידי שימוש בנוסחאות, את הנוסחאות נציג בהמשך, למצוא תחזית מלאה. התחזית המלאה היא מיקום הגוף בכל זמן וזמן, כלומר מיקום הגוף בזמן t, מהירות הגוף בכל זמן וזמן, מהירות כפונקציה של t, או תאוצת הגוף בכל זמן וזמן, תאוצה בזמן t. נתחיל מדוגמה פשוטה, דוגמה שבה לא נזדקק לנוסחאות עדיין. יש לנו גוף שמתחיל מהנקודה 0, כלומר x0
שווה ל-0, והמהירות ההתחלתית שלו, כלומר v0, שווה ל2 מטרים לשנייה. בנוסף, אנחנו יודעים שמהירות הגוף קבועה במהלך התנועה. כבר בשלב הזה, בשלב הנתונים, נוכל לתת תחזית עבור תאוצת הגוף כתלות בזמן, קל, ומהירות הגוף כתלות בזמן. תאוצת הגוף כתלות בזמן היא 0, לא תלוי בזמן, היות ונתון לנו שהמהירות היא מהירות קבועה. באותה מידה יהיה קל לקבוע שמהירות הגוף כתלות בזמן גם היא לא תלויה בזמן, היות ומדובר במהירות קבועה, והיא זהה למהירות ההתחלתית 2 מטרים לשנייה. נותר לנו עדיין לקבוע את מיקום הגוף כתלות בזמן. נזכר מה המשמעות של מהירות. מהירות של 2 מטרים לשנייה אומר לנו שהגוף בכל שנייה ושנייה מתקדם על גבי מערכת הצירים שלנו 2 מטרים. אם הגוף התחיל מהנקודה x שווה 0, אחרי שנייה הוא בנקודה 2, אחרי 2 שניות הוא בנקודה 4, והלאה והלאה. בואו נכתוב לנו את זה. אז x0 הוא בעצם 0, x ב-t1 שווה ל-2, x2 שווה ל-4, ונוכל להמשיך הלאה. אם נסתכל על הרשימה, נוכל להסיק שמיקום הגוף בזמן t הוא פשוט 2t. נסתכל על הנוסחה, אם נציב ב-t שווה 0 נקבל 0, אם נציב ב-t1 נקבל 2, אם נציב ב-t2 נקבל כמובן 4. יש לנו תחזית מלאה עבור המקרה הפשוט שתיארנו. אנחנו יודעים את תאוצת הגוף כתלות בזמן, מהירות הגוף כתלות בזמן ומיקום הגוף כתלות בזמן. במקרים מורכבים יותר נשתמש בנוסחאות, אותם נציג בהמשך.